שלום, כאן רונן מאתר גאדג'ט טימי, תערוכת MWC 2017 בברצלונה, בדוכן LG עם שעון ה-Watch Style של LG החדש שהושק. אפשר לראות שהעיצוב שלו שונה מזה של דגם הספורט, כולל מבנה מתכתי מלא, הרצועות שלו משתנות מדגם לדגם והן קצת יותר אלגנטיות. לדעתנו פחות מרשים ממה שהיינו מקווים לראות מ-LG, הציגה כבר עיצובים יפים יותר לשעון חכם. מה שכן, אפשר לראות שהוא דק באופן משמעותי מדגם הספורט. הוא כולל כפתור אחד, את הגלגלת המאפשרת לנוע בין האפליקציות. רגע, נפעיל תפריט האפליקציות. אפשר לראות כאן שהיא גוללת מהר, לאט, איך שאנחנו בוחרים. אין פה את חריץ הסים, אי אפשר להשתמש בשעון ללא הטלפון של LG, שאתם רואים כאן מופיע בתמונה. אבל עדיין אפשר לבצע בו את כל יתר הפעולות שזמינות עבור שני אנדרואיד וויר 2. אז פעילות ספורטיבית בהחלט אפשרית עם השעון הזה, אבל חיישנים, כמו שאתם רואים, פחות יש לו. יתרון משמעותי בשעון הזה שהוא מאוד מאוד קל, זאת אומרת עד כדי מגוחך. אני בקושי מרגיש שיש לי משהו ביד, ולענות אותו על היד כנראה יהיה דומה מאוד לענות שעון רגיל, אפילו, אולי אפילו שעונים מסוימים יכולים לשקול יותר ממנו גם בלי להיות חכמים. עד כאן, אני הייתי רונן מאתר גאדג'טי, מתערוכת MWC 2017 בברצלונה עם שעון ה-LG Watch Style.